הרבה, ברוב מטעמים ורוח נדיבה. בוקר טוב רבותיי, בסימן שינחב זין כתוב בשולחן ערוך שמותר לסוך בשמן כל עוד שלא מוכח שעושה כן לרפואה. ואפילו אם יש ריח נודף מהשמן וזה ריח טוב, כמו בוסם כזה, גם לכאורה מותר, וכן הוכיח הספר פתח הדביר, שלא יהיה איסור של מוליד ריח. למה? בגלל שהזיעם מעביר משהו שעל הגוף. האמת הוא, הלכה הזו של מוליד ריח, זה שאלה מאוד שכיחה לגבי מישהו רוצה לשים מי בוסם על יד פניו וידיו בשבת. האם מותר? יש תז בהלכות יום טוב, סימן תו קוף יוד א', שכתוב שמה שהנוהגים לשפוך שמן טוב על ריח הטוב לתוך המים של נטילת ידיים לכהנים, יש בו איסור שהוא מוליד ריח. והחכם צבי בסימן צדי בית חלק עליו, הוא אמר, לא שייך אילוד ריח בבשר אדם, בגלל שהזה המעביר אותו. האמת הוא, זה מחלוקת. ויש בספר ראשון לציון למורנו הרב חיים בן אתר, האור החיים הקדוש, בדף חב בית עמוד בית, שם הוא מביא שהראש והתו, הראש, הרי והרמב״ם, לא מביאים את ההלכה הזו של מוליד ריח. לא מביאים את ההלכה הזו של מוליד ריח. אבל בשביל בגמרא כתוב, אבל לפי מסקנת הגמרא הם לא מביאים את זה, על כוח לא חששו לזה. וזה שהבית יוסף חשש לזה, אומר האור החיים הקדוש, כנראה שהוא חשש לזה, אבל מכיוון שכל גדולי הראשונים לא חששו לזה, אז זה חומרה באלמה. ואם זה חומרה באלמה, בכל דבר שזה מחלוקת, אפשר להקל. וכמו כן כאן, אם זה מגיע על זיעת האדם, על גוף האדם שהזיע מעביר אותו, הרבה פוסקים חשבו לזה שזה אין בו קיום ויהיה מותר. הספר משחה דרבותא לרבי מסעוד אלפסי כותב בסימן תו קוף יוד א', חלק ב' סימן תו קוף יוד א', שכן פשט המנהג להקל לרחוץ ידיו במברדים, אם יש מברדים או רוחצים ידיים מזה, אף על פי שזה מוליד ריח, לא יהיה בעיה. גם גדולי רבני המערב, רבי יהודה היש בספר מתי יהודה סימן שינחף א', גם מקל, והרבה אחרים, והרבה פוסקים אחרים. עכשיו, רב בן ציון אבא שאול, באור לציון חלק ב', פרק למדי עוד ח', הוא מסתפק, הוא אומר, אולי דווקא אם זה בגוף האדם שמוליד זע כזה, אז יהיה מותר, אבל בגוף האדם שבמקומות שמכוסים, שזה לא כל כך מוליד זע, וזה יהיה בעיה. אבל לא נראה מהרבנים אלו לחלק בזה, ובפרט שמאחר שהאור החיים הקדוש כבר פתח לנו את הדלת שבכל כולה אפשר להקל, גם בזה היה נראה שיש מקום רווח להקל, כל שהוא שם מבוסם על גופו יהיה מותר. כך כתוב גם בספר חזון עובדיה בהלכות שבת חלק ו' דף צדי ד', שיש הרבה ראשונים ואחרונים, יש הרבה אחרונים שהקילו, ובפרט מבוסס על פי האור החיים הקדוש יהיה מותר. חזק וברוך.